פה הטמבון לא נכנס חזרה, לא נכנס לקליפסים, כנראה שהיה לו לחיצה מאחורה. בואו נראה מה אפשר לעשות. זה הכלים שנזדקק להם. מפה אני פותח את הפנס עם מפתח הלן ונגיע לטמבון. יש פה עוד שתי הלנים לפתוח. נחלק את הפנס, עשיתי את החלק שתופס את המסגרת כמו פה, ותכף נראה איך נסדר את זה. הוצאתי את הפנס, אני רואה פה איפה הבעיה, זה הקליפס צריך להיכנס לבפנים, תכף אני אסדר את זה והכל יישב כמו שצריך. הרמתי את הפלסטיק, הקליפסים התיישבו כמו שצריך, אני אנקה פה עם טינר, ואיפה שצריך אני אמלא במכחולים, ובוצע התיקון לטמבון שיוצא מהקליפסים שלו. הטמבון יושב בול על הקווים, כל אחד יכול לעשות את זה,